נמצא עכשיו בכיכר החטופים, השעה 5:30 בערב, וכיכר החטופים ריקה מאדם. אתם יודעים למה? כי כל האנשים שהיו כאן הלכו לבית שלהם לעשות את הקידוש, להיות עם המשפחה שלהם, עם הילדים, לחגוג את חנוכה, להדליק נרות. ואנחנו כאן רואים את השולחן הנוראי הזה, הארוך, ואנחנו צריכים לארגן הפגנות על שגרירויות העולם בישראל, למלא את השולחן הזה בכל החטופים, למלא אותם, שיהיה נס חנוכה, להביא את כל החטופים הביתה. בואו אנחנו אזרחי ישראל, עזבו את הפוליטיקה העלובה הזאת, בואו נארגן הפגנות על כל שגרירויות העולם בישראל, גרמניה, צרפת, כולם, על מטה הצלב האדום. בואו נטיל מצור פיזי סגור, שלא יצאו ולא ייכנסו, שיעצרו אותנו, נבוא עם לפידים, נגרום לזעזוע מדיני בארץ במדינת ישראל, כדי שגם העולם יצטרף אלינו, להפעיל לחץ על העולם הצבוע שלא רוצה לשחרר את החטופים. הרי יכלו להטיל מיד, בשנייה אחת, סנקציות כלכליות על קטר, את כל הכספים של הטרור של משל ומטה יוכלו להקל, אבל הם לא רוצים. בואו אנחנו נזעזע את העולם, בואו אנחנו, המטה שלהם לא מסוגל לעשות שום דבר, בואו אנחנו, עזבו את הפוליטיקה, עזבו את החרטות, בואו אזרחי ישראל תצטרפו אליי. אני הולך לבד להפגין מול שגרירות גרמניה, זה בדיחה. אני הולך לצלב האדום, זה בדיחה. בואו אתם, כל אזרחי ישראל, בואו נפגין על שגרירויות העולם בישראל, נטיל עליהם מצור פיזי, גם שיעצרו אותנו, לא נורא. אנחנו חייבים למלא את השולחנות האלה עם כל חטופי השואה, כדי שהם יהיו איתנו גם כן, בבית שלנו, עם הילדים, עם המשפחות, בקידוש. בואו תצטרפו אליי בבקשה מכם, 0543-976-177 חיים בחר. אין לי מושג איך מארגנים הפגנות, אבל בואו נמלא את כל השולחן הארוך הזה, הנוראי הזה, בואו נמלא אותו עם כל החטופים. אני מבקש מכם, אזרחי ישראל, עזבו את הפוליטיקה, עזבו. אני יודע שיש את ההסתות האלה, זה לא מעניין. בואו בבקשה, נלך כולנו ביחד, מצור אדיר על שגרירויות העולם בישראל, על כל השגרירויות הצבועות האלה, על הצלב האדום העלוב. בואו, הכיכר הזאת ריקה מהאנשים כי כולם הלכו הביתה להיות עם המשפחות שלהם. בואו אנחנו נטיל מצור על כל שגרירויות העולם. על כל שגרירויות העולם נטיל מצור פיזי, הרמטי, שיבואו לעצור אותנו, נגיע עם לפידים, אבל אנחנו חייבים, די. 60 יום המטה שלהם לא מסוגל לעשות שום דבר. בואו אנחנו, אזרחי ישראל, אנחנו, בבקשה, בואו נתארגן, נתחיל להטיל מצור 20, 30, 40, 50 איש על כל שגרירויות, ונתחיל לעבות אותם עם כל אזרחי ישראל. אני מקווה שיגיעו במאות אלפים. בבקשה, בואו נארגן, נשחרר אנחנו, ממשלת ישראל עושה מאמצים אדירים, בואו אנחנו נגבה אותה, נטיל מצור פיזי קשה וארוך על כל שגרירויות העולם בישראל, נטיל מצור פיזי. נכנסו, הם לא יצאו עד למחרת בבוקר. בלי פחד, אנחנו חייבים לעזור לשחרר את החטופים. השולחנות האלה חייבים להתמלא בכל החטופים. חייבים את נס חנוכה. בואו, זה היום שלנו. חנוכה זה נס. בואו נעשה את הנס הזה, עזבו את הפוליטיקה. בואו נארגן את כל אזרחי ישראל להטיל מצור פיזי הרמטי על כל שגרירויות העולם בישראל. גם יהדות העולם תתעורר, גם יהדות העולם תצטרף אלינו. יטילו מצור על האו"ם ועל יוניצף ועל הצלב האדום. בואו, בבקשה מכם תצטרפו אלינו. 0543-976-177 חיים בחר. אתם רואים, כולם הלכו הביתה להיות עם הילדים שלהם, המשפחות שלהם, להדליק נרות, לעשות קידוש, והחטופים נשארים שם. אנחנו חייבים, עזבו את הפוליטיקה בבקשה. בואו, נס גדול היה פה. בואו, אנחנו שצועקים כל הזמן ביחד ננצח, עזבו את כל השאר. אנחנו חייבים להתארגן, בבקשה מכם, בבקשה. 0543-976-177 חיים בחר. בואו נתחיל אנחנו את המאבק האדיר להשבת חטופי השואה הביתה. בבקשה, חנוכה, בואו נעשה פה נס גדול.